ועכשיו בפתח והיום נהיה סגריר כזה את הולכת לך הביתה ואומרת לי זה לא זה את רוצה להיות לבד ואני מסוחרר ומבולבל בגללך לאן מכאן אלך אני רצתי אחרייך וביקשתי גם את סליחתך לא רצית אותי לשמוע וביקשת ממני שאלך הסתובבתי והלכתי לא הבנתי מה קורה לי אלוקים היא עשתה לי את הכל היא לקחה לי את חייה מה נשאר לי? למה כך קרה לשנינו? העתיד חייך אלינו מאז הלך העוקב הסגר עליי חשכו עיניי ים שמיים ועיניים מובילים אותי אלייך כל הזמן מתפלל האל שיחזיר לי אותך אני רצתי אחרייך וביקשתי גם את סליחתך לא רצית אותי לשמוע וביקשת ממני שאלך הסתובבתי והלכתי לא הבנתי מה קורה לי אלוקים מה היא עשתה לי את הכל היא לקחה לי את חיי מה נשאר לי? רצתי אחרייך וביקשתי גם את סליחתך לא רצית אותי לשמוע וביקשת ממני שאלך הסתובבתי והלכתי לא הבנתי מה קורה לי אלוקים מה היא עשתה לי את הכל היא לקחה לי את חיי מה נשאר לי אחרייך וביקשתי גם את סליחתך לא רצית אותי לשמוע וביקשת ממני שאלך הסתובבתי והלכתי לא הבנתי מה קורה לי אלוקים היא עשתה לי את הכל היא לקחה לי את חיי